ואני חושבת שהנוכחות שלה בכנסת היא בדיוק הדבר הזה, היא האקטיביזם, היא להביא את הסיפור של איגודי עובדים ואת הסיפור שהיא עבדה בשלום עכשיו על סכסוך ישראלי-פלסטיני, והיא מאבק פמיניסטי, והיא מאבק מזרחי, והיא כל הדבר הזה, ובן אדם אחד בכנסת, אני מרגישה שזכיתי שיש מישהי שאני מוצאת את עצמי בה וכל מה שהיא מביאה. מתרגשת מהנוכחות שלך בכנסת, נעמה, מרגישה זכות גדולה להיות איתך ומאחורייך בתוך הדבר הזה. אני בטוחה שיש איתי ומאחוריי עוד המון המון חברות וחברים שמתרגשים איתך גם כאן הערב, וגם בכלל מהדרך המופלאה הזאת שאת עושה, ומהגאווה הענקית שאת מביאה לכולנו מהכנסת. אז רק להגיד שכולנו אוהבות ואוהבים אותך וגאים בך כל כך ושמחים איתך על המקום הזה שאת נמצאת בו, ומאמינים בך ושתמשיכי לייצג אותנו ככה בכבוד.